רבנו מאוד מדבר בשבח ארץ ישראל ובגודל מעלת קדושת ארץ ישראל. הוא שואל רבנו, איך זוכים לקדושה הזאת? איך זוכים שעיר בתוכנו המתנה הגדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שנתן לעם ישראל את ארץ ישראל, נתן לנו את הזכות לגור בארץ ישראל. איך נזכה להעיר בתוכנו את האור הזה של שאנחנו זכינו לגור בארץ ישראל? אומר רבנו, שלזכות לקדושת ארץ ישראל זה על ידי התקרבות לצדיקים האמיתיים. ככל שאדם זוכה להתקרב לצדיק אמת, ההתקרבות זה הכוונה, זה ללמוד את התורה, לקיים את העצות, כמובן כל אחד לפי יכולתו ומדרגתו. וכשאדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק, אין מעלה יותר גדולה בהתקרבות לצדיקים כאשר אדם זוכה להרגיש בליבו אהבה לצדיק. אומר רבנו, התקרבות לצדיקים מאירה בתוך האדם את קדושת ארץ ישראל. כלומר שאצל הצדיקים, בלב שלהם מאוד מאיר האמונה והאור של ארץ ישראל. כשאנחנו מתקרבים אליהם, מהלב שלהם מאיר לתוך הלב שלנו המעלה של ארץ ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.